הנה תירוץ מצוין להגיע לאזור הפיח של תל אביב, לאחד המקומות הרועשים פה עם כל המסגריות וקולות העבודה. שלום לך, חגי מרום. שלום, טל. שהוצאת את מחתרת הגרפיטי של תל אביב. אותו ספר שאחרי שקראתי אותו התחלתי לעבור ברחובות ולהתבונן, ומעבר לסתם לקלוט כמה כתובות שכתובות שם, לבדוק באמת את המעבר הזה מילד שמלכלך קיר למעמד של אומנות בפני עצמה. לחלוטין, הספר מלפץ את המיתוס של גרפיטי כאומנות משחיתה שלא מושקע מאחוריה אפילו סנטימטר של מחשבה. רוב האומנים שנפגשתי ממש שוקדים על השבלונה ימים כלילות, וגם עבודת הביצוע היא לא פשוטה בכלל. עכשיו, גם אתה חטאת בגרפיטי כשהיית פעם, כשהיית פעם, דרך יפה להגיד את זה. נכון. תיקח אותי טיפ-טיפה למקום הרגשי, של מה, בן אדם שם על עצמו כובע, יוצא באמצע הלילה, הולך מרסס משהו וחוזר, למה? מה המניע? המניע הוא להטביע את החותם שלך להם. להביע את מה שיש לך להגיד, בדרך שהיא בעצם היא מאוד מאוד קלה לביצוע. וזאת החוויה באמת, אמצע הלילה, לבוש שחור ו... בחריסוס? מניסיוני אמצע הלילה, לא עם מסכה לפנים, אבל חבר אחד ששומר פה ועוד חברה ששומרת שם, ויאללה מתקפלים שלא יתפסו אותנו. זאת אומרת, אנחנו מדברים מראש על אומנות, ואני בכוונה כל הזמן אומרת את המילה אומנות, שהיא מתקלה והיא מתחדשת וחיה, ויש עליה שכבות על גבי שכבות, ומבחינת אגו בן אדם צריך להיות מוכן לזה, זה אומנים מסוג מאוד מסוים. נכון, האומנים האלה יודעים... שמוכנים לוותר על הנצח. לחלוטין, הם יודעים שכל דבר הוא זמני, כל דבר בחיים הוא זמני ורגעי, ומחר יבוא פקח מהעירייה ויצבע את הקיר באפור. למרות שהם עובדים על זה המון זמן, הם יודעים שאולי מחר זה לא יהיה, זו הסיבה שהם מזדרזים לצלם את העבודה מיד לאחר שהם עשו אותה. יש פה קבוצה שנקראת דוקטור דוט. דוקטור דוט הם מקסימים, סיפור מדהים. מה הסיפור? כי מדובר באנשים שהם הדבר האחרון שהיית מדמיין כאומני גרפיטי. ממש ככה. דוקטור דוט הם צוות של שלושה אנשים. חמודים להפליא ואינטליגנטים. שני סטאג'רים לרפואה ומחנכת בתיכון. זה גדול, מחנכת בתיכון, זה נהדר. כי אצלנו בתיכון פשוט היו מעיפים על זה. פשוט מעיפים. פשוט חיים את היום-יום השגרתי, ובלילה פושטים על רחובות העיר, עושים עבודות יפהפיות, ואלה משכלה אומנותית. הם לא הגיעו מרקע אומנותי, הם התחילו ליצור מתוך מחווה לאומנות הרחוב. הם התאהבו בז'אנר הזה, והם בעצמם עושים דברים מדהימים. זו דוגמה מדהימה של שיתוף פעולה, זה קיר מדהים ביופיו. אני ממש מרגיש כמו ארכיאולוג, יש כאן את עבודה של Broken Fingers, שכמעט ולא החזיקה מעמד. אוקיי. יש כאן עבודה חדשה יחסית, של Wonky Monkey, שמתאפיין בציורי קוף עצומים. אוקיי, יש פה את החתימה, גם למדתי לזאת החתימות שלהם עם הזמן, בעקבות המפגשים. מה זה המעבדה הזאת? זאת המעבדה, אני לא יודע אם דדה אחראי עליה, כי זה לא בדיוק... כן, זה דדה, יש פה את הפלסטרים של דדה. אומן מקסים, יש כאן את ה... בכלל דדה מרפא את העיר, הוא מותח פלסטרים על כל הקירות של העיר. אוקיי. עבודה מאוד חזקה של פורמה, שנמצאת פה כבר למעלה משנה וחצי. עבודה מאוד ישנה של פייסבוק פויליז, שממש מתקלפת, ועבודה חדשה יחסית, שהיא כמו כתב... זאת אומרת שיש לנו פה מספר אומנים שמציגים על קיר אחד. ממש. ושתדע לך שכשאתה מדבר את זה ככה, פתאום את עוברת, מסתכלת בקיר ורואה משהו אחר לגמרי. ממש. אתה יודע שאת חלק מאיזה גלריה בלתי פוסקת. נכון, העיר כגלריה והרחוב כהשראה, וזה כל הזמן מתחדש ודינמי. אין יום שדומה לאתמול, זה נופל, זה מתפורר, ולמוחד בא מישהו ועושה את האמת שלו. זה כל הזמן תוסס, כל הזמן קורה. אבל בואו נדבר גם באמת על טכניקות. דיברנו על אומנות, לאומנות יש טכניקות שונות. תן לי דוגמה לכמה מהטכניקות שבאות לידי ביטוי על הקירות. הטכניקה הפופולרית ביותר היא ריסוס דרך שבלונה. ריסוס שבלונה הוא מאוד פופולרי גם להביע מחאה. מה עוד יש חוץ משבלונה? מה שנקרא פייסטאפים. ציור או רישום או ריסוס על נייר בסטודיו, בבית. אז הדברים המודבקים? המודבקים. אוח, מקסים. ויש אומנית בשם לצי, שידועה בטכניקה הזאת. הייתי אצלה בסטודיו, צילמתי אותה. היא מציירת במכחול על ניירות ענק, דמויות ענקיות, ובאה ומדביקה אותם אחת-אחת. זאת לדוגמה העבודה של לצי ארט. שהיא בעצם מציגה גם בגלריות וגם עובדת... היא מציגה בגלריות מאוד נחשבות בשם אחד, ופה על הקירות היא מציגה בטכניקה ובשם אחר לגמרי. פשוט, זה מה שנקרא מחתרת, הם חיים חיים כפולים לחלוטין. אמרת אלף פעמים את המילה מחתרת, ומחתרת הגרפיטי. נכון. איך אתה מגיע לאותם אמנים? איך הם הסכימו לחשף בפניך בלי לפחד שאתה פקח עירייה? רכשתי את אמונם, אני חושב שדרך מישהו שמכיר מישהו שמכיר מישהו, הדרך לא הייתה פשוטה. אני יכול לספר טיפה על מפגש שהיה לי עם המאייר של קבוצה שנקראת פייסבוק פויליז. הוא קבע איתי באיזושהי פינת רחובות בדרום העיר, ליד התחנה הישנה, והוא כנראה ראה אותי משם. הוא ביקש שאני ארים את היד, הוא ביקש שאני אתקדם עוד בלוק.
והתקדמתי עוד חצי רחוב. ואז אמר לי, אוקיי, אתה יכול לבוא אליי, ונפגשנו. כי מה יכול לקרות? הם יכולים לשבת איזה בכלא? כן, אני לא יודע אם בכלא, מעולם לא שמעתי על אומן גרפיטי ש... לא בארץ לפחות. לא בארץ לפחות. כי מחוץ לארץ קרו דברים לא נעימים בעניין הזה. זו תחושה לא נעימה כשתופסים אותך, וזה קורה לא מעט. אבל מה שבאמת מקסים זה שאין ספק שהקירות מדברים, ועל ידי אנשים שמאוד חשוב להם להגיד משהו. בהחלט. וזה באמת אותו פסקול ויזואלי שלנו, הסיפור שלנו. נכון. תודה רבה לך, חגי מרום, ואני מקווה שככה מי שראה אותנו בפעם הבאה שהוא הולך ברחובות, במקום לחשוב מי עשה את זה, ואם פתאום שהוא חלק מאיזושהי אומנות רחוב כללית. תודה רבה. תודה לך. תודה.